הממשלה. אזרחי ישראל מתנהלים תחת גל של טרור. מפחדים לעמוד בתחנה ולחכות לאוטובוס. מפחדים ללכת לשוק. אנחנו, דור שנולד קצת לפני האינתיפאדה הראשונה וששירת בצבא בזמן האינתיפאדה השנייה, ממש לא קיווינו למצוא את עצמנו עכשיו בזמן אינתיפאדה שלישית. אנחנו ממש לא זקוקים לעוד הפחדה, לעוד אימה ולעוד חשש. אנחנו זקוקים לפתרונות. וראש הממשלה שנאם פה היום היה צריך לעמוד פה בגבורה ובאומץ ולהתחיל לדבר בפתרונות. כמה ציניות יכולה להיות במשכן הזה? כמה? לראש הממשלה ולחבריו בימין פשוט כבר אין מה להגיד אחרי כל ההסתה וההפחדות ששמענו פה בשנים האחרונות נגד האופוזיציה והשמאל ונגד חברי כנסת ונגד ארגונים ונגד אזרחים טובים שמנסים לעשות פה שינוי. אז צעקתם שזה הכל באשמת אוסלו. בבקשה, תסיימו את זה, לכו, תכבשו מחדש את ג'נין ואת רמאללה, תספחו את השטחים. כמה אתם יכולים לדבר ארץ ישראל השלמה ולהזרים עוד כספים להתנחלויות? מי מפריע לכם לספח את השטחים? אנחנו מפריעים לכם? מי מפריע לכם? אחר כך אתם אומרים שהירי על היישובים בדרום זה בגלל שפינינו את גוש קטיף. מי מפריע לכם לבנות מחדש את גוש קטיף? תבנו, תכבשו את עזה, תספחו את השטחים. למה אתם לא עושים את זה? אתם לא עושים את זה כי אתם יודעים שזו טעות. כי אתם יודעים שלעולם לא תעשו את זה. כי אתם יודעים שזו מדיניות לא נכונה. שגם אם אתם מאמינים בכל לבכם בארץ ישראל השלמה, שגם אם זה הדבר היקר לכם בעולם, אתם יודעים שאם תספחו שטחים, אנחנו נאבד את כל ארץ ישראל. אתם יודעים היטב שאנחנו נאבד את הרוב הדמוגרפי שלנו פה, שאנחנו נהפוך למיעוט, ושבסופו של דבר החלום הציוני ילך מאיתנו. אתם יודעים את זה, אתם יודעים שזו טעות, ולכן אתם לא עושים כלום. כבר שנים בשלטון, וראש הממשלה פשוט לא עושה שום דבר. שום דבר. הדבר היחידי שהוא מנסה עוד לחלץ בנאומים כאלה זה עוד קצת הסתה. לבוא ולמצוא את השוליים הקיצוניים של הכנסת ולנסות להאשים אותם בכל דבר שקורה פה. זאת הבעיה הגדולה של ישראל. באמת, 2-3 חברי כנסת שמשחררים אמירות שגם אני לעולם לא אוכל להסכים איתם ושמאוד לא נוח לי לשמוע אותן, אבל הם, עם כל הכבוד להם, זו לא הבעיה בגל הטרור הזה, הבעיה פה היא היעדר מדיניות. ראש הממשלה ומנהיג אמיתי צריך לדאוג לביטחונם של אזרחי ישראל, וביטחון כזה יהיה פה אך ורק כשאנחנו נביא להיפרדות מהפלסטינים. מנהיג אמיתי, שנייה בבקשה. מנהיג אמיתי היה עומד פה היום והיה מקבל החלטות. מנהיג אמיתי היה עוצר מיידית את התקצוב העודף להתנחלויות, מתוך הבנה שזה פשוט פרויקט שלא הולך להמשיך. ומעביר את התקציב הזה כדי לדאוג לפריפריה, כדי לדאוג לשילוב של החברה הערבית בתוך מדינת ישראל, כדי לגרום לכך שילד ערבי ירגיש בדיוק ישראלי כמו ילד יהודי, בזהות ישראלית משותפת. זה דו-קיום אמיתי. תודה. ראש ממשלה שבא ועוד מעז להגיד בהתנשאות כזו, ולהסית נגד כל הציבור הערבי בהתנשאות כזו, שהציבור הערבי צריך לבחור בהנהגה שאינה מסיתה, בהנהגה שחותרת לדו-קיום. מה אותו ראש ממשלה נתן ועשה למען זה שהחברה הערבית בישראל תרגיש שותפה לחברה הישראלית? אותו ראש ממשלה שבבחירות העדיף ללכת ולהגיד שהערבים נוהרים בקלפיות כדי לגרום למצביעיו מהימין ללכת ולהצביע. עמותות השמאל, הוא אמר, מביאות אותם באוטובוסים. רק הסתה. ראש ממשלה שמביא להתפוררותה של מדינת ישראל, להתפוררות של החלום הציוני. ראש ממשלה לא תפריעו, אני לא אתן יותר זמן. להנהיג. נא לסיים בבקשה. אתם מפריעים ואני מוסיף זמן. רגע, חברים. משפט סיכום, סתיו. אני שוחחתי בשבועות האחרונים הרבה מאוד עם מתנחלים, עם אנשי ימין, עם אנשים צעירים בגילי. ושאלתי אותם מה הפתרונות, מה הם רואים, מה החלום שלהם, מה הם חושבים שיהיה פה בעוד 10 שנים, בעוד 20 שנה. ואחת התשובות שכל הזמן חזרו על עצמן הייתה שאנחנו הולכים תמיד לחיות תחת מתקפות או גלים חוזרים ונשנים של טרור, של מלחמה, של מבצע צבאי, שאלה החיים שנגזרו עלינו כאן. טוב, סתיו.
סליחה, אדוני, אני מיד אסיים, ממש עוד 2 משפטים. את מדברת 6 דקות, אני לא יכול בבקשה. ואני אומרת לכם, חברים, למדינת ישראל מגיע הרבה יותר מזה. למדינת ישראל מגיע ביטחון אמיתי ושלום אמיתי. לצעירים בישראל מגיע לדעת שאנחנו בדרך לפתרון כזה, שאנחנו בדרך לחברה ישראלית חזקה שרואה את העתיד לפניה ולא רק את הפחד. אנחנו לא צריכים להשלים עם גורל כזה של לחימה בלתי פוסקת, של פחד בלתי פוסק. אנחנו חייבים לחתור למציאות אחרת, ואנחנו יכולים לעשות את זה, כי הפתרונות מונחים ממש כאן על השולחן לפנינו. הם פשוט דורשים אומץ. תודה. תודה רבה.